וגר לא תונה, ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. בעיר תל אביב, במה שהוגדר לא פעם בחצר האחורית, קם ונהיה שבט מיוחד במינו, שבט איתן. אני גדלתי בשכונת שפירה, ובשבילי כל אחד מהילדים האלה הוא אני. שלום, אני ירדן. שמי ג'ואנה. לי קוראים מרג'ון. קוראים לי סמי ג'ו. אני ויקה. קוראים לי גרסיה לוקאלה גנדו, מהסטלה גבריאלה דן. לי קוראים דני. שמי ירן. שמי בילי קובטט. קוראים לי יוסי בוניפס. שמי קרן. שבט איתן מתייחד כמובן ברוח. מגיעים לכאן כמעט בכל ימות השנה ילדים מכל רחבי הגלובוס, עם סיפורים לא קלים במיוחד, והם מקיימים פעילות סופית ישראלית לחלוטין, במקום שהוא נראה כמעט בלתי אפשרי והכי לא קשור לזה, והם פועלים ביחד זה עם זה, תוך קבלה אחד של השני, תוך שיתוף פעולה. הגדולים מדריכים את הקטנים, מטפלים בהם. העובדה שזה בית שני למאה וכמה ילדים, זה לא דבר של מה בכך. אבא שלי מניגריה, אמא שלי מפיליפין. אמא שלי מפיליפינים ואבא שלי מתאילנד. ההורים שלי נולדו בטורקיה. אבא שלי מקולומביה, אמא מפרו. וההורים שלי באים ממאוריציוס. אמא מאקוודור ואבא מפורטוגל. אמא שלי מאוריציוס ואבא שלי ישראלי. אמא שלי נולדה מאקוודור, אבא שלי גם ו... הרי הילדים מגיעים לכאן פעמיים בשבוע לפעילות הצופית, שלישי ושבת, מתוך הבנה שפעמיים בשבוע זה לא באמת מספיק, כי בשאר הזמן הילדים האלה מסתובבים ברחוב וחשופים לכל המפגעים שהחברה הישראלית יש לה להציע, זנות וסמים ופשיעה שהולכת וגואה. הרעיון הוא שבמהלך השנה השבט למעשה יהיה פתוח בכל ימות השבוע ויהווה עבור הילדים בית שני. אני נולדתי בישראל. אני נולדתי בישראל. נולדתי בישראל. נולדתי בארץ. אני נולדתי כאן. נולדתי פה בארץ. אני נולדתי פה בישראל. ואני כאן נולדתי בישראל. אני נולדתי בישראל. אני נולדתי בישראל. החלום הוא למעשה לשלב את הילדים האלה בחברה הישראלית. והיחידים שהאמינו היו אנשי עמותת צימאון. והדבר הזה הוא, צריך להגיד, הוא לא מובן מאליו. הוא לא מובן מאליו, לא על ידי ולא על ידי הילדים. והוא יפה, והוא מראה שבחברה הישראלית יש צדדים מאוד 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 יפים ומאוד טובים. יאללה איתן! יאללה איתן! איתן איבריה! איתן איבריה! שבת איתן! למעשה, אף בקשה שלי מעולם לא נהנתה בסירוב, אתה יודע, זה... אף בקשה לא נהנתה בסירוב, ואני מבקשת הרבה. תמיד זה כן ואפשר ומגרדים וזה קורה, כל החלומות מתגשמים. דווקא במקום הזה, שבו כולם הרימו ידיים, עמותה אחת מצאה לנכון להילחם, והיא עושה את זה בהצלחה רבה.